במסכת יבמות, דף ס"א עמוד ב', לא ייבטל אדם מפריאה ורבייה אלא אם כן יש לו בנים. אז ראינו כבר ביום חמישי, ראינו לפני זה. בכל אופן, אז כתוב פה במשנה שבית שמאי אומרים שני זכרים ואתם אומרים זכר או נקבה. אומרת אמרה, בית שמאי אומרים שני זכרים, מה אתה אמה ידה בית שמאי, אלפין לנו ממשה, דכתיב בני משה גרשום ואליעזר, אחרי זה משה פרש מאשתו. וביטיל אל יפים מבריאתו של עולם, שבשביל בריאת העולם צריך זכר ונקבה. שואלת אמרה, בית שמאי לאלפין מבריאתו של עולם, אין דנים, אפשר מי שאי אפשר, שם היה צריך את זה לצורך קיום העולם, אבל פה מצוות בריאה ורבייה מספיק בשני זכרים. וביטיל אל נמי לאלפו ממשה, אמר לך משה, מדעתהו דעבד, הוא עשה את זה מדעת עצמו. נתניה שלושה דברים עשה משה מדעתו, והסכימה דעתו לדעת המקום. פירש מן האישה ושיבר את הלוחות, והוסיף יום אחד. פירש מן האישה מה היא דרש, אמר, ומה ישראל שלא דיברה עם הם שכינה לפי שעה, קבע להם זמן, אמרה תורה, תגשו אל אישה, אני שמיוחד לדיבור בכל שעה ובשעה, ולא קבע לי זמן, אז אין לי ברירה, אני חייב לפרוש מהאישה. על אחת כמה וכמה, והסכימה דעתו לדעת המקום, שנאמר לחמור להם, שוב עליכם לאוליכם, ואתה פה עמודי מודי. שיבר את הלוחות, מה היא דרש? אמר, ומה, פסח שהוא אחד מ-613 מצוות, אמרה תורה, כל בן נחר לא יאכל בו. התורה כולה וישראל משומדים על אחת כמה וכמה שהם לא יכולים לקבל את התורה. והסכימה דעתו לדעת המקום, נכתיב אשר שיברת, ואמר יש לקיש, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, יישר כוחך ששיברת. הוסיף יום אחד מדעתו, מה היא דרש? נכתיב וקידשתם היום ומחר. היום כמחר, מה מחר לילו אמו לילה קודם? אף היום לילו אמו, ולילה דעינה נפק לי. הלילה שהקודם כבר עבר, אז סימן שכתוב שהשם אמר יום ומחר, הכוונה שני הימים הבאים. שמה מנת ראי אומר לבר מהעידנה. נזכים הדעתו לדעת המקום, דלו שער השכינה עד שבתה. טניה רב נתן אומר, בית שמאי אומרים שני זכרים ושני נקבות, ושתי נקבות, ואתם אומרים זכר ונקבה. מה רב הונא, מה היית עמד הרב נתן לליבד בית שמאי? נכסיב ותוטף ללכת את אחיו את אבל. אבל ואחותו, קין ואחותו. הוא כתיב, קישת לי אלוהים זרע אחר תחת אבל כי הרגו קין. כלומר, שהיינו חייבים את זה. אז רואים שבשביל בריאת העולם, לצורך קיום העולם, צריך שני זכרים ושני נקבות. ורבנן, עודו יודי קומות, זה רק אם מודע להשם שזה מה שקרה. תניה אידך רב נתן אומר, בית שמאי אומרים שזכר ונקבה, ואתם אומרים או זכר או נקבה. אמר רבא מה הייתה עמד הרב נתן לבדי בית הלל, שנאמר לו תאו בראה לשבת יצרה, בראת, השם בראת העולם בשביל ישיבה. ועבד לשבת, העיקר הוא הביא מישהו אחד. איתמר, היו לו בנים בגיותו ונתגייר, אחד שהיה גוי והתגייר, היה לו בנים כשהוא היה גוי. רבי יוחנן אמר כי הם פרי ורבייה, ריש לקיש אמר לא כי הם פרי ורבייה. רבי יוחנן אמר כי הם פרי ורבייה, דאב עולי, סוף סוף הוא דאג לבן, לילדים בעולם. ריש לקיש אמר לו כי הם פרי ורבייה, גר שנתגייר קטן שנולד דמי. ואז הוא לטעמה ידע איתמר, היו לו בנים בגיותו ונתגייר, רבי יוחנן אמר אין לו בכור לנחלה. דאב לראשית עונו, יש לו כבר ילד ראשון. ריש לקיש אמר יש לו בכור לנחלה, גר שנתגייר קטן שנולד דמי. וצריך הדי אשמנן בעיקה מה הייתה בעיקה אמר רבי יוחנן שום דו עיקר ענה מבני פריאה ורבייה נינו. סוף סוף הם שייכים בפריאה ורבייה, אמנם לא מצווים, אבל הם שייכים בעניין הזה. אבל נהיה נחלה דלה בני נחלה נינו, שאין אצלם את הדין של נחלת בכור, אי ממודל אל השלקיש, ואית מרבעה בעיה כמר השלקיש, אבל בעי אי ממודל אל רבי יוחנן צריכה. איתי ברבי יוחנן אל השלקיש בעית האיש הלך ברודח בלדן, בן בלדן, בן איך בבן. דברים שיש לו ייחוס. מעלה בגיותם יתלו חייס נתגיירו, לית לו חייס, הם לא שייכים ליחס הקודם. במעניין שהירושלמי עונה תשובה אחרת. ירושלמי אומר, סתם צורר בן צורר, זה לא משנה כך אם הוא בן שלו או לא, זה... אמר רב, הכל מודים בעבד שאין לו חייס, נכסיב שבו לכם פה עם החמור, ומדורשים את זה עם, זה כמו עם הדומה לחמור. מייתי והוא לציבה 15 בנים ו-20 עבדים, רואים שלעבד יש... בנים, אמר רחמי יעקב כפר בן בקר, כמו אומרים שיש פר בן בקר, אבל לא יחס של פלוני בן פלוני בן פלוני. יחי החנמי, שעניית עמדי יחסינו בשמי ובשמע דאבון, ואחר לא מפרש, לא כתוב, זה בן ציווה בן ככה. ובעיתים היחסינו בדוכתא אחריתי באבון ובאבא דאבון, מייחסים אותם כבר 3 דורות, נכתיב יש לכם המלך הסייל בן הדד בן תברימון בן חביון מלך הרם, היושב בדמשק למור. איתמר היו לו בנים ומתו, מי היו לו בנים ומתו? רב הונא אמר כי הם פריה ורבייה, רבי יוחנן אמר לא כי הם, אם אחד היו לו בנים והם מתו,
אז רב הונא אמר הוא קיים מצוות פרי ורבייה, רבי יוחנן אמר לא קיים. רב הונא אמר קיים משום דרב אסי. דאמר רב אסי, כלומר שהנושא הוא עיקר להביא נשמות לעולם. דאמר רב אסי, אם בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף, שנאמר כי רוח מלפני יעטוף. רבי יוחנן אמר לא קיים פרי ורבייה, לשבת יצרה בעינן ועליקה. שדומה מיתי ובני בנים הרי הם כבנים, אז רואים שהנושא הוא לדאוג לריבוי היישוב. מה קטן יהיה להשלים לגבי שזה נקרא זכר ונקבה, מי שיש לו בן אחד ואחרי זה דור הבא, כך לפי רב הונא. מיתי ובני בנים הרי הם כבנים, אבל אם מת אחד מהם או שנמצא סריס, לא קיים פרי ורבייה. רואים שהנושא הוא לא להביא נשמות לעולם, אלא המשך, תיוטה דרב הונא, תיוטה. בני בנים הרי הם כבנים, סבר הבא אלה מימר ברא לברא, בן לבן, ברתא לברתא, וכל שכן ברא לברתא, אם לבת יש בן, בגלל שסוף סוף הוא הביא שני זכרים. משמע פה באביי, שמי שנהג, שמי שהביא לו שני בנים, אז הוא גם קיים פרי ורבייה, והוא לא חייב להביא גם בת. זה מחלוקת. בירושלמי ברור ששני, מי שהביא שני זכרים ודאי קיים פרי ורבייה. יש כאלה שנודעים בגמרא בעמוד א', שסוף סוף שחייבים להביא גם נקבה, כי בלי זה רואים בדור הראשון, רואים בגמרא שהביאה את זה מהאדם הראשון, רואים שחייבים שיהיה אפשרות. המשך, בכל אופן שכל שכן ברא לברתא, אבל ברתא לברא לא. אמר לה אביי, רבה לא, לשבת יצרה אביי והאיקה סוף סוף, אם אחד הילדים שלו הביא ילד, לא משנה מי, העיקר שיש לו שני, שכל אחד ילד. דכולי עלמא מיעט חתרי מחד לא. שאם אחד הוליד ואחד לא הוליד, זה לא טוב. אם מת ילד אחד, שנשאר לו רק ילד אחד, והילד ההוא יש לו שני ילדים, זה לא מספיק. שואל אמרו, ולא, ואמרה לרבנן לרב ששת נסיב איציתה והוליד בני, תתחתן ותוליד ילדים, כי יש לך רק ילד אחד. אמר לו, בני ברת בני נינו, סוף סוף יש לי נכדים. אז הם דחו ידור כה, מה התחלו? דרב ששת היא עקר מפרקת רב הונא, הוא נהיה עקר מהדרשתו של רב הונא, הגמרא תמשיך את זה בהמשך. אמר לי, רבה לרבה ברמרי, מינה מילתא דאמרו רבנן בני בנים הרי הם כבנים. אילה אם הם הדכתיב הבנות בנותיי הבנים בניי, ככה אמר לבן, אלא מעט הרצון ציוני החינמי, אלא דקנית מיני, שקנית ממני. החינמי, דקנית מיני. מה את הילדים? שקנית ממני, והם היו שלי, ועכשיו הם שלך. אלא מאחה ואחר בא חצרון אל בת מחיר אבי גלעד, התלד לא יצגוב, וכתיב מינים ממחיר ירדו מחוקקים, כתיב יהודה מחוקקים, רואים שהמחוקקים באים מיהודה, אפילו שזה מבני בנות. אומרת הגמרא, מסניתין דלוקר רבי יהושע, תתן רבי יהושע אומר, נשא אישה, דם אישה בילדותו, נישא אישה בזקנותו. היו לו בנים ילדותו, יהיו לו בנים בזקנותו, שנאמר בבוקר זרעי זרעך ולערב התנך ידיך, כי אינך יודע, איזה יכשר, אז זה עוזב עם שניהם כאחד טובים. רבי עקיבא אומר, למד תורה בילדותו, ילמוד תורה בזקנותו. היו לו תלמידים בילדותו, יהיו לו תלמידים בזקנותו, שנאמר בבוקר זרעי זרעך, ולערב על תנך ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, זה עוזב עם שניהם כאחד טובים. אמרו 12,000 זוגים, תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבעת הננטיפרס. כולם היום מלא מלא תלמידים, 12,000 זוגים, שזה אומר 24,000 תלמידים, וכולם מתו פרק אחד, פני שלא נהגו כובד זה לזה. והיה העולם שמם. עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום, ושנה עליהם, מי זה רבותינו שבדרום? רבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון רבי אלעזר בן שבוע, והם העמידו את התורה בתושעה. אם הם שאירו בזכותם, נשאר לנו זכר לתורה. טענה, כולם מתו מפסח עד עצרת. אמר רב חמא בר אבא ויתם רב חייא בר אבין, כולם מתו מיתה רעה. מה היא? אמר רב נחמן אסקרה, הם מתו במחלת אסקרה. יש כאלה שבגרת בשיר הגאון כתוב שהם מתו בשמדה, השאלה אם הוא לא גרס את זה בגמרא, לא ברור כל כך. אמר רב מתנה הלכה כרבי יהושע, שצריך להמשיך להביא אישה בת בנים גם אחרי שהוא נולד לו בן ובת או שני בנים. כן. אמר רב תנחום בר אמר וכן נילאי, כל אדם שאין לו אישה שרוי בלא שמחה, בלא ברכה, בלא טובה, בלא שמחה דכתיב ושמחת אתה וביתך, בלא ברכה דכתיב להניח ברכה אל ביתך, בלא טובה דכתיב לא טוב היות אדם לבדו. ומערב האמרי, בלא תורה, בלא חומה, בלא תורה דכתיב, האם אין עזרתי בי ותושייה נדחה ממני. כלומר, מי שאין לו את עזרתו, אז אין לו גם תושייה. בלא חומה דכתיב, נקבה תסובב גבר. רב הברולה אמר, בלא שלום דכתיב, ידעתה כי שלום הולך הרפקתנה וכה ולא תחתה. יש לו שלום, אז מי שאין לו אישה, אין לו שלום בבית. מה רבי שואה בן לוי, כל אדם שיודע באשתו שהיא רק שמיים ואינו פוקדה, הוא לא פוקד אותה, נקרא חוטא, שנאמר, וידעתה כי שלום עליך, אז הוא פקדתה נבחה ולא תחתה. אמר רבי שואה בן לוי, חי אדם לפקוד את אשתו, בשעה שהוא יצא לדרך, שנאמר, וידעתה כי שלום עליך, הוא פקדתה נבחה ולא תחתה.
ועמי ארכה נפקה. אומרת גמרא, צריך ללומדים את זה מפסוק אחר. מעטם נפקה ולשך תשוקתך, מלמד שאישה משתוקקת על בעלה בשעה שהוא יוצא לדרך, וממילא הוא מחויב לה את זה מדין עונה. מר וסף לא נצריך לסמוך לבסתה, סמוך לבסת בעיקרון. זה לא נכון לבוא על האישה, אבל במקרה כזה כן נכון לבוא עליה. הראשונים דנים האם לבוא עליה ביה גמורה או רק בחיבוק ונישוק. וכמה סמוך לבסתה שבעיקרון אסור, המערב העונה. אמרנו מה, ואני מילי לדבר רשות, רק אם הוא יוצא לדבר רשות, אבל דבר מצווה, כמובן שהוא יוצא לדבר מצווה, אז הוא תרוד בדבר מצווה, אז זה כמו מצווה, פטור מן המצווה.